נפלא לראותך מחוץ לחדרך, אלמתי. אני מר שעוני, מנהל המשק. וזה לומייר. או שעונתי, אלמתי. אם יש, חדל, משהו שתרצי, די, כדי להנעים את שהותך אצלנו. אאוץ'. אני קצת רעבה. רעבה? שמעתם? היא רעבה. הבעירו אש, יצאו סכום, סדרו את השולחן. כבר שכחת מה אמר האדון? אוח, שטויות. לא הרשה שהילדה תסתובב כאן רעבה. או, בסדר, טוב. כוס מים, פרוסת לחם וזה. שעוני, אתה מדהים אותי. היא לא אסירה, היא אורחת. עלינו להנעים לה את שהותה. בבקשה, אלמתי. טוב, אבל בשקט. אם היא ודעה על כך לאדון, דמנו בראשנו. כמובן, כמובן. אבל לארוחה דרושה גם מוזיקה. מוזיקה? אלמתי היקרה, בעונג רב וברגשי הוקרה, נקדם את פנייך. ועכשיו את מוזמנת לשבת בכיסא הכבוד, כשצוות חדר האוכל יגיש לך ארוחת ערב. לשולחן התכבדי, כל הצוות לצידי, המפית על הצוואר ואת ליבך כאן תסעדי. יש מנות הראשונות ומבחר של אחרונות, ומובן שיש באמצע תבשילים טובים בשפע. הכלים כאן רוקדים כיאה לצרפתים, הבישול אצלנו לא עניין צדדי. כאן בתפריט רשום הכל הרבה מה לאכול, אורחת כבודה התכבדי. יש צלי וקציצה, פשטידה ואומצה, הסופלה כמעט מוכן והוא יוגש בבוא הזמן. אם עצוב לך לבד, בטח תחייכי מיד, לא יהיו לך שום תלונות כשתתאמי את המנות. להקת צלחות תספק את הבדיחות. זה הכל בטעם טוב ומשובח. עכשיו נרים כוסית לכבוד מה שעשית, והתכבדי בבקשה וקראי לי ידידי. התכבדי, התכבדי, התכבדי. בלי שירות כל פעם, המשרת חייב בלי טעם, הוא אומלל אם אין לו כלל מי לשרת. תן לה מנוחה. או, אותם ימים שלא ישורו. אה? מה? ורק נותרו מהם געגועים. שנים כמעט נרכבנו, באפס מעשה ישבנו, בלי תרגול גם כישרון כבר לא יועיל. שעות על שעות רק התבטלנו, אך פתאום מאז שבת זה השתנה בבת אחת. יש אורחים, יש אורחים, וכולנו מתברכים, הכל מוכן על השולחן, המפיות והכלים. לסיום היא תשתה, בוודאי כאן כאן שלטה, הספלים כבר מרקדים, אני ארתח על העדים, ואז הם זור לתוך. הסתכלו, כאן יש לכלוך, הרצפו כי יחס טוב. תודה, תודה, אלמתי, ביצוע מוצלח ביותר של כולם.